מכובדי היושב-ראש, מכובדי השר, בנוסח המקורי של הצעת חוק המואדין נכתב כי היא נועדה למנוע העברת מסרים לאומיים ומתייחס בעיקר למערכות ההגברה במסגדים. פתאום המטרה היא למנוע רעש מוזר, שקר וכזב. قد آن للظلمة أن تنجلي ويسقط الباغي ويعلو الأذان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر שימשיך על פי התקנון, הוא רשאי. הוא יותר מבזה את העניינים שלו מאשר מה שאתם חושבים. وليخسر الخاسئون. تودا